אין ישנים בלילה, אני הולך לישון אחרון. הרעב ממלא את הבטן, זה הסימן שלי לצאת ראשון. המקרר קורא לי תבוא כבר, הכנתי עוגה לכבודך. קבעתי פגישה בחצות עם שקשוקה, סרדין ומצות. הזמן שלי לפעול במרץ, רק לא להעיר אף אחד. עוגה או גלידה או גבינה צהובה, ואולי תוגה מקצות. מה את חושבת? אני לא מטומטם. זה נשמע קצת מוזר, ותאמינו שנתחלק מחר, אבל מישהו כאן חייב לעבוד, והצדק למי שיש לו כבוד. הכל שלי. מה אתה הולך לעשות? מה לא מובן? יש לי דייט עם המקרר. מה, באמת? אבל אמא ואבא יכנסו, זה אסור. את רואה פה את אמא ואבא? מידנייט, מידנייט, עוזים ארוחה בלילה. תשתקי מפגרת, הם התעוררו. שמעתי שיש כאן מסיבה, אפשר להצטרף אליכם? תתרחק מכאן אידיוט, זה למוזמנים בלבד. אבל אני רוצה להיות חבר שלך, או שנספר אחד לשני חוויות על דגים טעימים שאכלנו בעבר. There's fish and there is a salad, a pretzel that is 4 weeks old, pudding full of chocolate, a sausage shiny as gold. I'm full but my stomach is starving, I can eat forever and all. I'm actually constantly hungry, oh god, never make it stop. If you fool me, it is your doomsday, be prepared to be eaten tonight. גאו גיטר, בינה צהובה, וגם טוסטים ריבה, וסלמון מאושן. יש זיתים ויש טחינה, ביצים, מרגרינה, וגם שאומי חריפה. אני אמרח את הכל בגבינה, הכל שלי. אני אמרח את הכל בגבינה, הכל שלי.